היה בירושלים רב גדול וחשוב, היה קוראים לו הגאון הרב באריה לוין, זכר צדיק וקדוש לברכה. הרב היה כולו חסד, כולו לעשות מצוות, כולו לעשות מעשים טובים ומאחרים. אמנם הפרסום שלו היה בשם רב של האסירים. בזמן הבריטים שהיו הרבה יהודים אסירים, הוא היה פורץ גדר ונכנס, ועוזר להם, ומטפל בהם, ותומך בהם, ומעביר ידיעות המשפחות לעזור להם. וכשהבריטים יצאו ועליו השלום ראש ממשלת ישראל, בגין, נהיה ראש ממשלה, אז הוא בלח, אמר, אני חייב לבוא לבית של הרב אריה לוין, להגיד לו תודה רבה. אמר לו הרב אריה לוין, אתה לא צריך להגיד לי תודה רבה, אני עשיתי מה שמוטל עליי, אבל שכל יהודי ויהודי יעשה מה שמוטל עליו. אז אדם שעושה חסד בשם לכלל עם ישראל, זכה להקימו קרן הצדיק על שמו, שכולו עשו חסד, כולו לעזור לאחרים. יש יהודי בירושלים, יהודי יקר, איש רפ"לים בתורה ולמצוות, רבי עמוס בן נאה, שקיבל עליו לעזור למשפחות נזקקות. כל שבוע ושבוע, זה לא חד פעמי, זה לא כמו שעושים רק בקמחא דפסחא, אלא כל שבוע ושבוע הוא נותן מצרכים למשפחות נזקקות שיספיק להם לכל השבוע. בדברים יסודיים. ברור שלחם וחלב הוא לא יכול לתת להם כל השבוע, אבל מצרכים יסודיים הוא נותן להם כל השבוע. לא רק בשכונה שלנו, גבעת שאול ויעקב וגילו, אפילו עובדות סוציאליות, אין להם כסף, הם באות אליו שיעזור למשפחות נזקקות. חז"ל אומרים, ציון במשפט תיפדה, ושוויה בצדקה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לגאול אתכם, אבל אני צריך לעשות משפט. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים צדקה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תעשו צדקה, אז גם אני אעשה לכם צדקה. שנאמר, בצדקה תיקונני. בזכות מצוות החסד, בזכות מצוות הצדקה, הקדוש ברוך הוא יעשה עמנו חסד, יעשה עמנו צדקה, וישלח לנו גואל צדק במהרה בימינו אמן. יישר כוח לכל העוזרים, לכל המסייעים, לכל המתנדבים, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה, כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו, ויהיה לכם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם, גדלות ביניכם באושר, בהצלחה ובבריאות. ויהי רצון שנזכה כולנו לראות כעין בעין יראו בשוב השם ציון. ברכה והצלחה.